שמחה ונרגשת מאוד לראות אתכם כאן ולשמוע. שרה אהרונוביץ' קרפנוס תנחה את הערב, ואני מודה לה מראש, בטח גם אחר כך. להציג לכם את שרה אני אצטרך חצי שעה, אז בקצרה לגמרי. שרה חברת אגודת הסופרים העבריים בישראל, חברה בוועדת האתיקה של אגודת הסופרים, לשעבר הדוברת של האגודה. היא סופרת, משוררת וציירת, יוזמת ומקיימת ומנהלת את המיזם של שיר השיר, שעוד ידובר בו בהמשך הערב, ונשמע שירים שהופכו שם, והיא חברה באגודת הציירים והפסלים של חולון, ונשיאת כבוד של עמותת רפיח. אז שרה, הבמה שלך. המיקרופון עבר אליי. עבר לגמרי. קודם כל, ערב טוב לכולם. אני שמחה להנחות את הערב השמח הזה והמרגש הזה. תמיד הוצאת ספר חדש זה כמו לידה, אומרים. ויהודית אומנם מוכרת לי מהפייסבוק, אבל התחברנו בכמה נקודות נוספות שעל זה נדבר. יהודית סולומון, מרבית שיריה עוסקים בטבע, בעיקר בים, אבל היא מאוד מאוד נוברת וחופרת בנפש, ובנפש שלה אנחנו מתחברים אל הנפש שלה במהלך קריאת השירים. אנחנו יוצאים איתה בעצם בטיול בחייה. אני קראתי את הספר, ואני מאוד ממליצה שגם אתם תקראו. הספר במעלית הנפש. יהודית עצמה היא אשת משפחה, פסיכולוגית חינוכית, בכירה ומטפלת משפחתית, המקיימת קשר עמוק עם המילה הכתובה משחר ילדותה. חובבת קריאה ומוצאת עניין רב וסיפוק עמוק בכתיבה. שנים רבות מאוד שיריה היו בינה לבין עצמה בלבד, אך בעשור האחרון העזה לפתוח צוהר ליצירתה ולתת לעיני זרים לטייל בה. וראה זה פלא, המילים הדהדו בהרבה לבבות קוראים וחזרו אליה כמו גשר לאחרים, מוכרים וזרים כאחד, ומעיין היצירה המשיך לנבוע. מעט על נביאתו נשמע הערב מהדוברים המכובדים שהצטרפו אלינו. אז אני לא אכביר מילים, רק שיש צורך, ואני לא רואה צורך כרגע. אני רוצה ואני מתכבדת להזמין את מר צבי כניר, יושב ראש אגודת הסופרים העבריים בישראל, משורר, לברך ולשאת את דברו. צביקה, בבקשה. ערב טוב. אני מקווה שאני נשמע. אתה נשמע. אוקיי, קודם כל אני אתחיל בברכות, ברכות כפולות. ברכה על השקת הספר השירה החדש, במעלית נפש. ברכה על קבלתה של יהודית אגודת הסופרים. התחלות חדשות ומאתגרות, טוב בכל גיל, אני יכול לומר מתוך ניסיון שלי. יהודית בשיחות הוואטסאפיות שקיימנו, התעקשה שאני אלווה את דבריי עם שיר שלה. ויכול שהיא צודקת, מה הטעם לדבר כאשר בדברים כשהם לא מלווים בשיר. אז אני לא יודע אם עשית מצגת, שמת מצגת של השיר הזה, או ביקשת מצגת של השיר. יש. מתוך השירים הרבים שפורסמו בשני הספרים שלה, אני בחרתי בשיר שהוא לא ממש חדש יחסית, נדמה לי הוא פורסם נכתב ב-2009 או משהו כזה, ולשיר קוראים האם זהו אושר. אולי אני אקרא אותו קודם. האם זהו אושר? כלילות בלב, שיר מתרונן על שפתיים, חיוך מתפשט לבת צחוק, נכד פוסע ומביט ברוך, שמש זורחת, אור בחוץ ואור בלב,
מחשבות של שחור מתעממות. ייאוש וחרדה התגמדו וחבירו, נועם ופיוס עוברים לקדמת הבמה, לפחות בינתיים. שמחה קוראת ומזמינה, אור סובב, מקיף וגם נוגע, מאבש דמעה, לוטף ומתגעגע. בחרתי בשיר הזה, כי שאלת העושר, אין, מהות העושר, איומו בכלל, בנושא שהוא בכלל מאוד מאוד מרכזי באמנות, ובפרט בשירה, ובוודאי בשירה הלירית. רוני סומק, בשיר עושר, גם שלו אומר, אנחנו מונחים על העוגה, כמו בובות קטן קלה. גם אם תבוא הסכין, ננסה להישאר באותה הפרוסה. בעצם, רוני סומק מציג, שיר הקצר שלו, תזה של מהות העושר, זה בעצם שיר גרעיני שכולל בתוכו את כל מרכיבי שירתו של רוני סומק על כל מאפייניה. גם אני לא פטור מהעניין, גם אני חטאתי בכך, בבחינת ובניסוח העושר, ובספרי אוטרון יש שיר קטן שכותרתו עושר. הוא אומר כך, פתחתי חלון, השקפתי, דבר לא, השתנה, אולי נוסף, עלה קטנטן. גם רוני סומק וגם אני בחרנו תמונת מצב סיטואציונית, דרך שיר קצר, אפילו הייתי אומר קצרצר, בכוונה, כי ככל שהוא קצר יותר, הוא משאיר לקוראים יותר נפח ומקום לדמיון ולתובנות הידע שלהם כדי לשתול בתוך שיר עצמו. אבל יהודית אולי לא התכוונה, אבל אני קורא קצת שירים אחרת ממה שרוב האנשים קוראים. אולי לא התכוונה, אבל היא קראה לשיר הזה, בניגוד לרוני סומק ובניגוד לעבדך הנאמן, היא קראה לו האם זה רושם. היא שמה סימן שאלה בסוף. עוד בכותרת, בכלל מכם השואל. ובגלל הסימן שלה הזה בחרתי בשיר. מה זה סימן השאלה הזו? אני רואה בזה סוג של הזרה במשמעות של קריאת שירה, וזה איזושהי תחבולה כזו, טוויסט כזה, שנותן איזושהי צביטה לקורא השיר ונותן לו חומר למחשבה. האם הסימן שאלה הזה מכוון לקוראים? האם הוא מכוון לכותבת עצמה? לעני שלה? ללבטים שלה? האם הוא בא להוביל אותנו לתוך מרחבי העונג של נפשה של הכותבת? אולי יש לו רק תפקיד רטורי שנועד להעצים את חוויית הכותרת, חוויות הכותרת, כפי שהן עולות מהמשך השיר. אחרי המשפט הראשון, משפט חיבוי עם סימן שאלה, לגבי מה, האם זהו עושר, הרשימה של קטלוגית של מרחבי עונג. האם כל אלה ביחד הם עושר? האם כל אחד בנפרד הוא עושר? האם מימוש אחד המרכיבים המפורטים בקטלוג הוא עושר? אני שואל סימן השאלה של הכותרת. אולי זו לא רשימה סגורה, אלא רק דוגמאות. יהודית אומרת לנו לבחור, אולי גם נוסיף אלמנטים של עושר, על פי הבנתנו. ואולי, בסימן השאלה להדגיש, שלא המשוררת ולא הקוראים יודעים מה העושר. לא בטוח שהפירוט הוא פירוט של מרכיבי עושר ועונג. אם נעביר את סימן השאלה לסוף כל שורה, נראה שהמשוררת הכניסה אותנו למערבולת של חוסר ודאויות ותהיות. כמובן שאי אפשר לנתק את השיר הזה, במקרה הזה, ממכלול השירים שבספר הזה וגם בספר הקודם, כשהחוט המקשר ביניהם הוא הצגת הטוב, החיובי, האופטימיות והאמפתיה. אבל האם אין משהו מתחת לכל מהמעטה החיובי והסימפתיה הזה? האם אין איזשהו מינוס מתחת לפלוס באמצעות הסימן שלה הזה? אני לפחות כך קורא את השיר.
כך קורא את השירים, ולא כפשוטה. בסופו של דבר, גם שם הספר, מעלית הנפש, איננו תעתיק של כותרת השיר עצמו. כותרת שם ירידה במעלית הנפש. מעלית היא גם עולה. היא פה באה מילה מעלית, אבל היא גם יורדת. כבא הניסיון בבניין בין הרבה קומות, שבו אני יושב 28 קומות, אני גם רוצה לומר לכם שהמעלית גם נתקעת. הניגודים ישנם בתוך המושג הזה גם של במעלית הנפש, וגם בזמן השאלה בסופו של הכותב. אז אני לסיום שואל אתכם, האם תגידו, האם זה אושר להתקע במעלית, לעלות במעלית, לרדת במעלית, מהו בסופו של דבר אושר? השיר הזה, כל שהוא מתכתב גם עם שירים אחרים, שמשורים אחרים, הוא באמת שיר שחורג מהפשטות הלכאורית שלו, יורד לתהומות רבות. תודה רבה יהודית ובהצלחה. תודה רבה צביקה, גם על הדברים המאירים שלך עכשיו, וגם על כל פועלך באגודה, למען כולם ולמען הפצת התרבות בארץ. תודה גדולה. תודה לצביקה ותודה ליהודית שהגיבה לצביקה. ואני חושבת שאחרי שצביקה בחר בשיר, האם זהו אושר, אני ממש במקריות, אומרים שאין מקריות, אבל ככה זה היה, אני בחרתי להתחיל את הערב מבחינת שיריה של יהודית, לקרוא על האמת האחת הצרופה, שאולי זה בעצם האושר, אולי זה האושר שלה. לכל מחפשי האמת הצרופה, האמת האחת, הצחה והתורה, למחפשי האמת העמוקה, זאת השוכנת במצולות התת מודע, לכל מחפשי האמת החבויה, העטופה ריבועות צעיפים ומלמלה מסווה, למחפשי האמת הנסתרת תחת צלעים כבדים, צלעי שנים רבות של הדחקות ושקרים, לכל מחפשי האמת הזוהרת כפנינה נדירה, למעריציה, לנוהים אחריה, למבקים אובדנה. הנה לכם, אמת אחת שאין בלתה. האמת, פנים רבות לה, ללא ספור. אולי רק אם נשקיף ממעוף הציפור, נשכיל להכיר רוב רבדיה, וימלא ליבנו אור. אני חושבת שיש בזה, אני מרגישה בשיר הזה הרבה מאוד מהאושר, אני לא הולכת לנתח שירים, אבל זו התחושה שקיבלתי מהשיר הזה. ויהודית, אני מזמינה אותך להציג את השיר שאת הולכת להשמיע עכשיו. בשמחה, תודה שרה, גם על ההקראה. אני אקדים כמה מילים לשיר המולחן הראשון שנשמע היום והמושר. לו אמר לי מישהו לפני 5 שנים נאמר ששירים שלי יולחנו ויושרו בפי זמרים, הייתי בטוחה שהוא עבר לצד הלא שפוי של הפלנטה. אמנם בעברית המילה שיר משמשת בשני מובנים, אבל בעיניי היה הבדל גדול בין שיר שהוא סונג לבין שיריי שלי שהם פואמס. אני חווה תודה גדולה לשרה אהרונוביץ' קרפנוס, אשר הציע לי להשתתף במיזם שבניהולה, שבו מלחינים, מאבדים ושרים שירי משוררים. אולי בגלל שהייתי בתקופה ההיא, בתקופה של שינויים גדולים בחיי שלי, החלטתי לנקוט הפעם, בניגוד להרגליי, ברוח הרפתקנית ולהתנסות בדבר חדש לחלוטין. התוצאה הראשונה, השיר החדש, הייתה חוויה מרנינה ומרעננת של הפתעה מוחלטת. הרגשתי שנוספו לשיר שלי מימדים רבים, שלא רק לא גרעו ממנו, אלא הוסיפו גוונים, העשירו והעמיקו. אחרי זמן מה חזרתי על החוויה, וכיום יש כבר 3 שירים שלי שהולחנו ונמצאים בתקליטורי שירי משוררים. הם יעבו הערב פס קול מלווה לערב שלנו. נשמע עכשיו את השיר בערוב יום. שרה. אני רק אוסיף, ברשותך, שאת השיר הזה הלחינה אורלי נתנאל,
ותבצע שירה חגית מלול. תודה על ההשמעה. אני רוצה להזמין את דוקטור רחלי אברהם איתן, שאני אגלה לכם סוד, היא גם השתתפה במיזם וגם שיר אחד שלה הולחן, נכון רחלי? איפה רחלי? היי, שחררי את המיקרופון שלך. אז דוקטור רחלי אברהם איתן היא משוררת ועורכת, יושבת ראש בית הסופר מודיעין והסביבה, ואני מזמינה אותה לומר את מילותיה. בבקשה. ערב טוב, יהודית יקרה, קלת השמחה שלנו, ליושב ראש אגודת הסופרים, מר צביקה ניר, למנחת האירוע, שרה אהרונוביץ' קרפנוס, חברים, חברות יקרים. כשקיבלתי לראשונה מידע על הספר במעלית הנפש, במסנג'ר, ליבי החסיר פעימה. חשתי שנולד אח לספרי במעלית אל הים, הספר מעלית אל הים. וחשתי שנולד לו אח תאום. שמו המקורי היה באמת במעלית הנפש, ושונה למטאפורה שנתנה את הלבוש הפיגורטיבי למעלית הנפש. ובריאיון עם פרופסור חנה יאוסקס, זיכרונה לברכה, שפורסם בפסיפס גיליון 64, נכתב, מעלית אל הים מגלמת את מעלית הנפש. לכן הסתקרנתי מאוד מאוד לגבי ספרה החדש של יהודית, ונעניתי בשמחה לכתוב אודותיו, גם בשל חיבתי ליהודית, תמיד מוארת, תמיד מהירה, ולשירתה האותנטית. אני מאמינה למה שהיא כותבת, וזה חשוב בעיניי יותר מאיכות אסתטית של שיר. כי לפעמים עורכים הופכים את השיר למקצועי, לאסתטי, מייפים אותו וכו', אבל העיקר בשיר זה האם הלב שלי הולך איתה, עם הדוברת, האם הוא מאמין לה, האם הוא נכבש בדברים שהיא כותבת, ואכן כך. הצהרתה הארספואטית של הנחתומית המעידה על עיסתה בשיר הולדת שיר, מילים של אמת ושל נתינה. זה במילים שלה, אבל הם
מעידות עדות אמת על כתיבתה. בחרתי להמחיש את הדברים הארטילאיים בשיר קצרצר, חכה לי הים, מתוך מחזור שירי טבע. השיר מכיל שלושה רבדים, רובד מפורש של שיר טבע, כפי שהצהירה המחברת בשמו של המדור, רובד פסיכולוגי המצייר את הנפש, ורובד ארס פואטי. השיר הולחן במסגרת המיזם שיר השיר. חכה לי הים. חכה לי הים. למול גלי הים חיים זורמים, הרהור מאורפל. מה לי ולהם הכלילים? המים לא תכננו מסתולם, בנות לענני התחלת, הנה, מתפזרים עננים, מי יתחרה בך, הטבע? ובדומה לספר שלי, ובאמת אני מרגישה שנולד לו אח, מעלית אל הים, גם בספרה, הים מהווה מטאפורה לעולם הנפש, ולעולם הארס פואטי של הכתיבה, שהרי השירה האותנטית שלה באמת נותנת ביטוי לנפש. אין פה משחקיות או רק עבודה של מקצועית שעורך טוב עשה. אהבתי את הפרסוניפיקציה המענישה את הים בשיר. הדוברת פונה אל הים בבקשה שיחכה לה. ואחר כך מבטיחה לעצמה, וכך היא בעצם מבטיחה לעצמה את תשומת ליבו של הקורא או השומע. לאחר קריאתה, חכה לי הים, המחברת כמו נענית לתהיית הקורא לפשר פנייתה אל הים, והיא מוסיפה הסבר. למול גלי הים חיים זורמים, הרהור מאורפל. עכשיו אנחנו כבר מדמיינים את הדוברת מול הים, מנהלת דיאלוג עם הים, עם נפשה, עם הגלים, וברקע יש את כל האנשים הזורמים. וכן היא מוסיפה ומשבסת בדברי ההסבר שאלה, שוב הסגנון שלה לעניין ולמשוך תשומת לב, כמו שצביקה כבר קודם ציין בשיר אחר, היא משבצת שאלה שמופנית בעת ובעינה אחת אל נמען סמוי ולעצמה גם יחד. מה לי ולהם הכלילים? המחברת עורכת אנלוגיה בין גלי נפשה, לגלי האנשים הממלאים את החוף וחייהם זורמים מנקודת מבטה בכלילות. מסלול חייה, כמו המים, לא מתוכנן. המים לא תכנינו מסלולם. בינות לענני התחלת, הנה מתפזרים עננים. ושוב, היא קוטעת את דברי ההסבר בשלוש נקודות. וזה מעצים את התהייה לפשר התפזרותם של העננים. מה היו הקשיים ש... העננים מהווים מטאפורה אליהם, וכיצד הם התפזרו, כיצד חלפו המועקות. אין בדל של מציאות להבהיר זאת, אבל זה גם לא משנה, כי עצם ההוויה, עצם העמידה, עצם התהייה, היא לב השיר. כשם שהיא עצמה נתונה בהרהור מאורפל בלשון השיר, כך היא מותירה גם את הקורא בהרהור מאורפל ובתהייה לפשר המועקות. בכל מקרה, הלך הרוח והמחשבה הפילוסופית עוברים אל הקורא ומהדהדים בו. בחירתה של יהודית לחתום בשאלה את השיר הקצרצר, מי יתחרה בך הטבע? מעמידה שוב את האדם באפסיותו, מול האינסופיות של הים, של הטבע, מולו היא ניצבת. ביטוי ארס פואטי נמצא בשירים רבים בספר הזה, כי אצלה המילים מהוות כמו שהיא אמרה, מעלית הנפש, נותנות ביטוי באמת לנפש שלה ומרוממות אותה כמו במעלית. וגם בספר הזה ראינו, בשיר הבא אנחנו נראה גם את העניין הזה של המעלית. שירים רבים ארס פואטיים, הולדת שיר, ארס פואטיים, הולדת שיר, המילים ואני, הן היו שם תמיד. מהשיר הזה אני חייבת לצטט שתי שורות שלוש. חברותיי המילים הקיפוני במחול. אבק כוכבים פזרו, ובין לילה נעלמו. הן היו שם תמיד בין דפי אגדות, קורצות לעתיד, לוטפות, תוגתי ופחדיי, אך גם מאיימות לארבל כל בני מאי. וכך בשירים רבים אחרים, הכותבת מערבלת את בני מאינו, את המאיים שלנו, באמיתות וברגשות צרופים, שמקבלים ביטוי מדויק ויפה. השיר הנוסף שבחרתי כדי לתת הברות נוספת לגישה ארס פואטית פה
בשירים שלה, ואני כמובן לא אומר את כל מה שתכננתי, אני אקצר. השיר כמו עוברים מוקפאים. יש אותו במצגת? כן, כן. אפשר לנער. הנה הוא. אוקיי, יופי. כמו עוברים מוקפאים, כמו ביציות מופרות, כמו עוברים מוקפאים, נאספו מילותיי והמתינו ארוכות, בתחנות שונות לקראת היוולדן. ולא בטוח שבלידה רגילה עסקינן, אולי נזדקק לזירוז, גם אפידורל יסייע לאלחש אמיתות כואבות, שמה חיתוך קיסרי יתבקש, כדי שיתרצו מילותיי להיפרד, להיוולד, כדי שיאותו לצאת מן המסתור, כדי שיסכימו לראות אור יום, לנשום אוויר של חופש, כדי שיוותרו על חבל הטבור, החובק, המזין, ויעברו אל מרחבים פתוחים, ויחוללו בעולם מבלי מסים, והתפתו אל האור, אל ריקודי הפרפר, והסתעפו עם ענפי עץ מסתרגים, ויעפילו אל העננים. אז הנה השורה האחרונה ממחישה למה זה מעלית הנפש. בשירים רבים יש תאריכים ישנים שמצוינים בסופי השירים, והם מהווים המחשה תיעודית ברורה להצהרות הארס פואטיות בשיר הזה ובאחרים, בראש ובראשונה, בכותרת, באמצעות הדימוי הנפלא של העוברים המוקפאים. השירים נאספו והמתינו זמן ארוך לקראת היוולדם בספר. והנה, אנחנו כאן חוגגים בסימן טוב ובמזל טוב את הלידה. אולם הדוברת ממשיכה לתאר את קשיי הלידה. פה היא מתעללת בי, כי אני בדיוק עולים במוחי כל אותו תהליך של לידה ואפידורל והרדמה חלקית וכולי וכל ההתלבטויות בקורם, שכחו אותי שם על המיטה שאני גם שומעת ומתרגשת. אז כבשת אותי פעמיים בשיר הזה, גם בעניין הלידה של השיר וגם שאבת אותי חזרה לחוויה כלשהי. והיא מתארת, מרחיבה את המטאפורה של הלידה, את קשיי הלידה. לא בטוח שבלידה רגילה עסקינן, אולי נזדקק לזירוז, גם אפידורל יכול לסייע להלחש אמיתות כואבות. שמה חיתוך קיסרי, ממש אתם רואים את חדר הרופאים, את הרופאים שמתייעצים בינם לביניהם, שמה חיתוך קיסרי יתבקש כדי שיתרצו מילותיי להיפרד, להיוולד, כדי שיאותו לצאת מן המסתור, כדי שיסכימו לראות אור יום, לנשום אוויר של חופש. מגוון הקשיים הוא רב. ראשית, לא בטוח שהדוברת בשלה לשחרר את השירים ולהוציאה מרשות היחיד אל רשות הרבים אל האור. צריך לכאורה לבקש את הסכמתן של המילים. צריך לעבור תהליך. כל אחד ואחת מאיתנו חווה את הקשיים של הלידה, של לידה של ספר, ובפרט בספר הראשון, ואני מוכנה להעיד על עצמי, שהלכתי לנתן יונתן ובתחילו ברחימו, ואמרתי לו, אני לא מעוניינת להוציא את הספר, אבל הוא חייך והסתכל עליי ואמר לי שהספר בתהליכי לידה מתקדמים. אחר כך זכיתי בפרסים וזה איכשהו ריקח את ההתלבטויות. אבל חיבוטי נפש קיימים לא רק בהוצאת ספר ביקורים לאור, עדיין בכל ספר. יש שירים שאנחנו בוחרים להחזיר אל הרחם, להחזיר אל המגירה. יש שורות שאנחנו נמחק, נערפל, או איננו חשים תעוזה מספקת להוציאה ממחבואם. צריך לבקש את רשותם של המילים, כמו שיהודית אמרה. צריך לבקש את רשותם להוציאה ממסתורי הנפש אל אור הר... אל אור הרבים, ואני לקראת סיום מקצצת. להעזה יש שכר בצידה, תחושת שחרור של אחרי לידה. כשהעובר כבר בחוץ, תאמו כל חבלי הלידה, כל הצירים. כשהספר הוא עובדה גמורה, כל הלבטים, כל החיבוטים מסתיימים, ואת מקומם תופסת תחושת השחרור שאנחנו מלווים אותה כאן בערב הנפלא הזה. שכר נוסף מתלווה אל הלידה, השירים יעברו אל מרחבים פתוחים, יחוללו בעולם מבלי מיסים, יתפתו אל האור, אל ריקודי הפרפר, ויסתעפו עם ענפי עץ מסתרגים ויעפילו אל העננים. במקום המסתור ברשות היחיד של נפש המחברת, השירים עוברים אל המרחב, אל המרחב הפתוח, אל האור, למחברת כבר אין שליטה עליהם. הם עושים דרכם כפרפרים באור, מסתעפים, מסתרגים, והתקווה חותמת את השיר, היא
ויעפילו אל העננים. דהיינו, ימריאו גבוה ככל האפשר אל ההצלחה, אל ההתקבלות, בלבד אל ליבם של אלה שמוצבים גבוה בעולמה של ספרות, שהשירים יעפילו אל ליבם, כי בהם תלויה הרבה, תלוי הרבה פעמים אם משורר מסוים מתקבל, אם לא, אם ספר מסוים מתקבל, אם לא, שהרי אנחנו לא עוסקים במדע מדויק, ונטיית הלב של המבקרים למיניהם גם כן יש לה תפקיד. בתקווה הזו אני אחתום את ההרצאה הקצרה הזו, את שאר הדברים אתם תוכלו לקרוא במאמר שהתפרסם. בהצלחה רבה ותודה על השירים היפים הזה, תודה על האח לספר במעלית אל הים. מעלית אל הים. תודה רבה. סליחה, שרה. יהודית, סליחה, זה כן, בהחלט. לקחתי לך את תפקידך, אבל אני מוכנה לא גנבתי שום דבר, לא גנבתי כלום. תודה רבה, רחלי, מקרב לב. העמקת ראות ושמחתי להקשיב לך. תודה רבה לדוקטור רחלי אברהם איתן. אנחנו נעבור ונשמע עכשיו את השיר, אחד השירים שקראה רחלי, חכה לי הים, הלחינה ותבצע נורית הנזיגלר, שוב, מתוך המיזם שיר השיר. Hey.
תגיד, את רוצה לומר כמה מילים? או ש... אני רוצה להודות מאוד לנורית שהלחינה וביצעה בצורה מרגשת את השיר, ולסרה כמובן שאפשרה את כל המיזם ומאפשרת. לי בסוף, עזבי. ועכשיו תורך לעוד שיר, נכון? כן, תורי. עכשיו תורי. אנחנו משחקים משחק נורא נחמד ואני אוהבת אותו. אז עכשיו תורי, יש לי קלפים נהדרים פה. אני לא יודעת איך אצלכם, אבל אצלי הקלפים ממש נהדרים. אני אעבור לשיר זיכרונות. למרות שהמילה זיכרונות תמיד לוקחת אותי לסוף, כי אנחנו אז נזכרים באיך היה בתחילה, אבל מסתבר שגם במהלך החיים יש לנו כבר מלא זיכרונות. זיכרונות מציפים, גוזלי חופש ולעבר מקבעים, זיכרונות מצמצמי חירות, מטביעים בלחותם עבר בעין נפרדות. ויש גם זיכרונות מעלי חיוך ונהרה, הכל מצולם על עדשת הלב והנשמה, כמו צמר גפן רך, עוטפים את הלב העוברי, מבודדים מתלאות יומיום ומגינים על השברירי. נחים להם הזיכרונות שנערמים בחדרי ליבי, אך יש אשר יתעורר זיכרון ויצעד לו באורכי, יבדל עצמו מן החבורה ויתבע לו מקום על הבמה, על במת חיי ובין כל מעשיי, להשתלב בהווה מבקש ואת אבק השנים בנער מן האש, להציט שוב להבה, להבעיר תשוקה, לחבוש אכזבה ולמחות דמעה. אפנה לו דרך ושביליו אפלס, אחבק הזיכרון ואשכיח הרס, זרועות אפתח לקראתו, גם אם דהו גווניו, אתאמץ לאחיותו. וזה כל כך יפה השיר הזה, כי הוא כל... כי הוא... מישהו מדבר איתי? סליחה. אוקיי. אני אומרת, השיר הזה כל כך יפה, בעיניי שוב, הנפש מדברת פה, מקודם דוקטור רחלי איתן דיברה על הלידה ועל החוויות של ניתוח קיסרי או האפידורל, ומבחינתי כל כתיבה על זיכרון זו לידה מחדש, כי אנחנו מחיים בעצם את העבר. אז אני רוצה להזמין את גברת עדי דקל, שהיא מבקרת ספרות, כותבת, מיטיבת לכת וחובבת שירה. בבקשה, עדי. שלום לכולם, היי. קודם כל אני רוצה להגיד לך, יהודית, תודה אישית על הקריאה של הספר. זימנת לי קריאה מרתקת ועמוקה שאני קצת רוצה לדבר עליה. אני רוצה קצת לדבר על מה שאני העליתי בסקירה שלי, כי כאמור אני מבקרת ספרות, וכך אני כתבתי. יהודית סולומון כותבת מתוך החיפוש אחר אמיתות הנפש, אמיתותיה שלה, לאן היא נותנת ביטוי, לעולם הפנימי הניסר, לנבחי הנפש שאינם נגלים, לחלומות, למאוים, ולניסיון להבין את החיים ולקבלם כפי שהם. יש פה בעיקר השלמה פנימית. זה ספר שעוסק בכאב ובצמיחה, מכניס אותנו כקוראים לרבדי תודעה שונים, ויש פה הרבה ארס פואטיקה, ויש ספר שתומן בחובו מעבר למה שיש בשורות. יש פה הרבה נשמה. אני הרגשתי מילים שמבעבעות החוצה, חדות וישירות, ועם זאת תומנות כאמור בחובן הרבה מאוד. הכותבת הרגשתי שהיא נתנה את עצמה עד הסוף, בלי מניירות, והשאירה מבט לעיניים. הספר מחולק לשישה שערים. אנחנו מתוודים לשיחות עם הכתיבה ועל הכתיבה, לשיחות של הכותבת עם עצמה ועל עצמה, על הפעולה הזו של הכתיבה שיש בה הרבה בדידות, אך יוצרת בסופו של דבר אדם שהוא שלם כלפי עצמו. היא מדברת על הנסתר מן העין, כפי שכבר ציינתי קודם. היא מתמודדת עם המוות ומבדעת אותנו למוות בצורה שהיא
מאוד מאוד מיוחדת, והיא מצליחה להכניס אופטימיות ושמחה בהכל, וזה מה שהדהים אותי. כתיבתה, כאמור, נובעת מבפנים, מהבטן, ואני כמבקרת ספרות קראתי את ספרה בבת אחת. ראיתי את עצמי דרך שיריה, במיוחד השירים שדיברו על היחסים עם אימא, כי אני איבדתי אימא לפני 3.5 שנים, ככה שהשירים מאוד מאוד נגעו בפנימה, והרגשתי ויצאתי מהקריאה עם אופטימיות. מאוד אהבתי את הדימויים המנוגדים, מאוד אהבתי את החדות, הכאב, את הנפש, את הביבוע, את יצירת התעצומות, ובד בבד את הצגת החולשות. ויהודית הצליחה לעלות במעלית הנפש שלי. אני בחרתי שני שירים שדיברו אליי במיוחד. הראשון הוא רפרוף על מיתר הנשמה. הוא נמצא במצגת, שנייה, נר תעלה. בסדר גמור. יופי, אפשר. מילה כתובה, רפרוף על מיתר הנשמה. נגיעה בחבוי, מחבואים עם הגלוי. משחק תופסת עם התקדמות השנים, מי יתפוס ומי יתפס, לא קשה להבחין. ובכל זאת עוד ועוד מילים מיילדת, בינות תחרה עדינה, חורזת ורוקמת. השיר השני שבחרתי הוא הדמעות שלא בכיתי. שיר שנקשר אליי לאימא. אפשר להעביר אולי שקופית. כן. בינתיים נגיד גם שהדמעות שלא בכיתי מופיע בספר שירים הראשון שלי, מחזרת אחרי מילים. הדמעות שלא בכיתי. לאן זרמו להן כל הדמעות שלא בכיתי? באילו מחילות הן מבעבעות? לאילו תאומות הורחקו מלהיות? האם יבשו? הצטלקו? הנקרשו ונסדקו? או את הלחלוכית שימרו. אולי נעטפה כל דמעה בצעיף של משי ומלמלה, אולי נשמרה בכספת של אבני חן ויקר, וכך נמלטה מגורל אכזר. של הדמעות מעין מתעלמים, של הצעקה שהן שומעים, של הכאב המוקפא, שאינו מעלה ארוכה. כמה מדמעותיי הצלתי, לכמה ממש לזרום על פניי יתרתי. ומה על כל האחרות, ומה עליי ששכחתי לחוות. תודה יהודית, ואני גאה להיות חלק מהערב שלך. תודה רבה עדי, שמחת אותי. תודה לגברת עדי דקל. אנחנו נעבור עכשיו להשמעת שיר נוסף של יהודית שהולחן שובי נפשי. הלחינה רחלי וולשטיין. ומבצעים ג'ולי עידן ואריק אדלר. אז בבקשה, יהודית, המיקרופון שלך. שלי? כן, תבקשי שיעלו את השיר. הנה, הנר מעלה. טרם יריות ורעם בואי והחזירי לי אותי טרם חרדת אלוה בלבבי שובי נפשי ממצולות הפחד שובי חזרי מתהום ולברות החם חזרי אליי כמו פעם טרם יריות ורעם בואי והחזירי לי אותי טרם חרדת אלוה בלבבי
כשהחיים נראו בטוחים ושלבים, כשמעשי היום יום גדשו את הרגעים המופלאים והנדושים, תרם התגשות הלב והרגילים, תרם סימני שאלה מייסרים. שובי נפשי ממצולות הפחד, שובי חזרי מתהום ולברות החד, חזרי אליי כמו פעם תרם יריות ורעם, בואי והחזירי לי אותי תרם חרדת אלוה בלבדי. שובי נפשי במצולות הפחד, שובי חזרי מתהום ולברות החד, חזרי אליי כמו פעם תרם יריות ורעם, בואי והחזירי לי אותי תרם חרדת אלוה בלבדי. כשהחיים יראו בטוחים ושלבים, כשמעשי היום יום גדשו את הרגעים המופלאים והנדושים, תרם התגשות הלב והרגילים, תרם סימני שאלה מייסרים. שובי נפשי היישוב שלי, מבטיחה לחבק, למצוא ולהדק, לשמור ולהגן, ומה עוד אתן. איזה יופי. אני רוצה להציע משהו, אנחנו לא רבים פה, ואם יש למישהו, מישהי, לומר משהו, לשאול את יהודי לגבי שיריה, לגבי מה ששמעתם פה בערב, אנחנו לקראת סיום, אז לפני הסיום, אולי אתם רוצים לשאול משהו? תפתחו לכם בסוף, את המיקרופון. אחרי דברי הסיום שלי גם. לא הבנתי מה? אולי בסוף, אחרי דברי הסיום שלי. את רוצה אחרי דברי הסיום? כן, אז גם יש עוד שיר שאת קוראת. כן, יש עוד שיר. אז אם הנר יעלה אותו, אני אשמח לקרוא ישירות מהמסך. כן. אני אתמדרן. הנר את סוף מסע. כן, אז אני בחרתי לקרוא את סוף מסע, כי אנחנו גם לקראת הסיום של ההשקה המרגשת הזאת. וגם כי אהבתי את השיר, את כולם בעצם. תודה. ואם אכן סוף מסע מרנין היה, ומרתק היה, בל יאמן היה, וגם מופלא היה. מסע ארוך ומתפתל, נסתעף ולעיתים צוהל, גם בכי וגם מורה, תמיד משהו רענן נצבע, את הרקע ואת המסגרת, את חיי, את כמיהותיי, כמו בסרט. היה שם ירוק כוחי וטהור, היה גם כחול שרפרף כציפור, היה אדום בחלומות ליל שוקקים, והיה סגול בהקיץ מתוקים. והיה סגול בחלומות בהקיץ מתוקים. גם השחור הגיח והרעיד, גם אחריו בעלובן שעטף והשקיט,
עוד ועוד גוונים ביקרו להם בחיי, ובמחולים עדינים קישטו שנותיי. תודה על הקשבתכם, ואנחנו נעבור על היהודי. רגע, עוד לפני זה רק הנר, אם אפשר את השקופית עם המייל והטלפון, ואז אני... אני חשבתי בסוף לעשות את זה. כן. את אני רוצה אסור. עכשיו? אוקיי. כן, כן. טוב, אז אני אומר, אני... מה זה? השקופית האחרונה. אוקיי. אז אני רק אומר שהספרים של, הספר של יהודית, ניתן לרכישה בחנויות סטימצקי ברחבי הארץ, וכמובן ישירות מיודית, וכאן יש לכם את הנייד שלה, וגם את המייל שלה, כדי לכתוב לה ולהזמין. אז אני מבקשת ראשית להודות לכל מי שלקח חלק בערב הזה, לדוברים ולמאזינים, ולכל מי שתרחו מאחורי הקלעים ואפשרו את קיומו. הקריאה והכתיבה היו ידידיי הטובים מאז ימי ילדותי. מאז הכניסה אותי סבתי האהובה ברזי הספרים, ותהילה איתי בין דפי אגודות האחים גרים וסיפורי הנס כריסטיאן אנדרסן. משחר נעוריי התחלתי לכתוב תחילה ובעצם במשך זמן רב מאוד למגירות סגורות ונעולות. לא רבים משירי השתמרו מאז, אבל נדמה שהם סללו את הדרך לבאים אחריהם. לשירים שהחלו להציץ החוצה מבין סדקי המגירות, ומאוחר יותר אף להעז ולצאת אל העולם. יעיד על כך השיר, הן היו שם תמיד, מתוך ספרי במעלית הנפש. אני קוראת, ואנר אם אפשר גם את המצגת, הן היו שם תמיד. כן. חברותיי המילים הקיפוני במחול, אבק כוכבים פזרו, ובין לילה נעלמו. הן היו שם תמיד, בין דפי אגדות, קורצות לעתיד, לוטפות תוגתי ופחדיי, אך גם מאיימות להרבל כל בני מאי. מילים מעלות באוב עבר רחוק, מילים שיודעות עם ההווה לצחוק, מילים המישירות לעתיד מבט, ועדיין נותרות עמדי ללא חת. מחזרת אחריהן ללא לאות, לעתים נענות הן לי, כך סתם בפשטות, אך יש גם נעלמות הן לפרקים, שוקעות בתרדמה ובשנת לא ישרים. האם אקבל מנוחתן ונדודיהן מעימדי? האם עוד ועוד אתעקש ואכפה מבוקשי? היאותו והתרצו ובין דפי שוב יקפצו? מילים נועזות, מילים מתעקשות, מילים נועשות, מילים מאיימות. מילים נושנות, געגוע נושאות. מילים חדשות, תקווה חובקות. האם לנצור ומעיני זר למלט? האם לחשוף ופורקן לתת? להרקיד מילים על פני הדף, לחולל אימן ולא להותיר על מדף. לשוט אימן אל בין הגלים, לנדוד אל אופק ואל לובן עננים. ואולי צדקה דוקטור מירי ורון, אשר חקרה תהליכי יצירתיות בגיל השלישי, והתייחסה לכך שבגיל הזה אנשים נוטים להשתחרר מכבלי מה יגידו או מה צריך, ולכן היצירה וגם חשיפתה הופכות לחופשיות יותר. וכך, בשמונה השנים האחרונות התחלתי להוציא לאור את שיריי, קודם בקבוצות כתיבה שונות ובמרחבים הדיגיטליים, ואחר כך בספרים של ממש. ספר שיריי הראשון, המחזרת אחרי מילים, יצא לאור ב-2014 בהוצאת סער, וב-2020 יצא לאור ספר שיריי שאנחנו מדברים בו הערב במעלית הנפש, הוא יצא בהוצאת צמרת. ביניהם השתתפו רבים מאוד משיריי בשש אנתולוגיות שירה שונות, ובשלושת תקליטורים של שירי משוררים. שי עגנון שם בפי אביה של בלום הנחת בספרו סיפור פשוט את האמרה, כשעולמו של אדם חשוך בעדו, קורא בספר ורואה עולם אחר. ואני ארשה לעצמי פרפרזה על דבריו, כשעולמו של אדם חשוך בעדו, כותב שיר ורואה עולם אחר. אך לא רק ממחשכים נולדים שירים, הם נולדים גם מתוך שמחה אילאית,
מתוך רגשות גואשים, לעתים גם מתוך תקווה או התפעמות. אני רוצה להדגים זאת בשיר האחרון שאקרא, והוא נקרא שחר החיים, גם כן מתוך הספר במעלית הנפש. שחר החיים, משתכרת לי מן החיים, לוגמת טיפות תחלת מבינות עננים, נושמת את טיפות הטל שעל הדשאים, שוב נפעמת מגווני הירוק, גווני החיים, עצים עבי גזע, מסורגי ענפים, מזכירים משחקי ילדות ושחוק נעורים, צלילי תינוקות וחוכמת פעוטות, שיח ילדים ותבונת מתבגרים, שותה בשקיקה ונוצרת בליבה, בליבת החיים, בטנא הזיכרונות שירופד כך לבאות. יש הרבה מן המשותף בין הכתיבה כפי שאני מבינה אותה לבין המקצוע הרשמי שלי, הפסיכולוגיה. חיפוש אחר האמת הפנימית, נכון יותר אחר אמיתות פנימיות. עיסוק בחיבוטי נפש, בחלומות, בזיכרונות, במאוויים כמוסים וכדומה. הכתיבה היא שיח מעמיק ושונה עם עצמי, עם הלא מודע ועם רובדים שונים של הנפש. בנוסף, היא גם שיח מתפתח עם העולם החיצון, שיתוף בהגיגים וברגשות ומחשבות, הדהוד בלבבות אחרים, מוכרים או זרים לחלוטין. מתת נוסף של כתיבת השירה מבחינתי הוא הנצחה של ההווה, השארת מורשת לדור הילדים והנכדים, וכשאני מעזה להרחיק לכת עוד כמעה, אני רואה בשירה גם התמודדות ואף ניצחון קטן על הזקנה ועל המוות. יש בשירה כמובן גם ערך של תקווה, בניית עולמות טובים ומיטיבים יותר מן המצוי, דבר המאפשר חיים עשירים ומהנים יותר. רחל המשוררת כתבה לפני עשרות שנים, רק על עצמי לספר ידעתי, צר עולמי כעולם נמלה. ואילו עמוס עוז, זכרו לברכה, אשר הבחין בין הקורא הרע והקורא הטוב, כשבעיניו הקורא הרע מבקש תמיד לדעת מה קרה באמת, מה רצה המשורר לומר. עמוס עוז בחוכמתו העמוקה טען שמי שמחפש בה, מי שמחפש את לב היצירה במרחב שבין הכתוב לבין הכותב, טועה ממש. כדאי ורצוי לחפש בשדה שבין הכתוב לבין הקורא, לבדוק היכן היצירה נוגעת בליבו של הקורא, מה היא מעוררת בו ומה היא מלמדת אותו על עצמו. מניסיוני שלי, אני ממליצה מאוד על גישתו של עמוס עוז. ואכן, רבים מהמשובים שאני מקבלת על שיריי וכיצד הם פועלים על הקורא ומה הם מעוררים בו, מאוששים זאת לחלוטין. ושוב, תודה עמוקה לכולם, לצביקה ניר, לאגודת הסופרים, לנירה תובל ולענר גרה, שהפכו את הערב הזה מחלום למציאות. תודה מקרב לב לשרה אהרונוביץ' קרפנוס, לדוקטור רחלי אברהם איתן ולעדי דקל, שדבריהם הערב ריגשו והעשירו. תודה עמוקה לחיים בעלי, שבלעדיו כל זה לא היה קורה, ובכלל אי אפשר להתחיל לתאר כאן את חלקו בכל מפעל חיי. ונסיים בתקווה שנהיה תמיד קרובים אל השירה ואל עצמנו. תודה לכולכם, באהבה. תודה רבה לכם, הדוברים. מזל טוב ליהודית, וכפי שאמרתי, ספרה תודה. ניתן לרכישה בחנויות סטימצקי ודרכה. אם יש הערות באלף, הערות בעין, שאלות, זה הזמן. סוף שבוע טוב לכולכם. אפשר להגיד משהו? אוקיי. כן, אני מה שמצא לכם, כמה דברים שמצאו לכם בעיניי, במיוחד המוזיקה, העיבודים של השירים, כי הרבה פעמים השירים קצת מייגים, אתה שומע הלחנות כאלה מצליפות ודוקרות האוזניים, לא תמיד נהנות, מונוטוניות. תודה רבה, מיקה. מה? תודה רבה, כי אתה מדבר על הבייבי שלי. כן, לא, זה ככה. עכשיו הדבר השני, אני חושב יש
האופטימיות, האופטימיות הזאת שלך לדעתי היא גם, יש בה גם משהו בהיר נגד כך זה האופל הזה של שירה, אני יודע, של הרומנטיקה או תקופת הדקדנס של המאה ה-19, אז יש בה איזו אופטימיות ויש בה, יש השלמה, זה לא השלמה פטליסטית, זה השלמה ששואפת גם לאיזו הרמוניה עם הסביבה, זה מה שהתרשמתי כי אני מכיר שירים בודדים. עוד רשמתי לי פה לגבי, לגבי ההרמוניה אמרתי, לגבי האושר, זה גם נושא שמעסיק אותי, ולגבי האמת, האמת זה נקודה גם קצת רגישה, מצד אחד יש, יש כמה פנים לאמת מבחינה ספרותית, כמו אצל פירנדלו, כמו ברשומון, מצד שני הפוסט מודרניזם מורס קצת את האמת ואת ה, את הדברים המוחלטים, זה יש גם לצביקה, הרומן השלישי שלו נקרא האמת גם, אז בנושא הזה של האמת יש איזה, איזו פרובלמטיות, אז אלה הדברים, אני חושב שהרוח של האופטימיות הזאת היא תכונה מאוד חשובה, גם אני מטבעי אופטימיסט, אני חושב שהאופטימיזם זה לא האופטימיזם הזה של ה-New Age הזה, אלא אופטימיזם מהמאה ה-18, האמונה שהאדם הוא טוב ויצודו, ששנו את הסביבה, פרי הסביבה והוא ישתנה, וזהו, אלה דברים, אני לא, רק זה על סמך התרשמות ככה כללית, אז אני מברך אותך. תודה רבה, מיקם, תודה על דברים מחכימים. עוד מישהו רוצה לומר משהו? או שאנחנו סוגרים את הערב בחיוך גדול ובתודה. תודה רבה לכולם. תודה לילה טוב. תודה לנכדים שלי שאני רואה על המסך. תודה לנכדים שלי רואה על המסך. תודה לכולכם. טוב, שבוע נעים לכולם, ביי ביי. תודה לכולם. ביי ביי. ביי. תודה.